וברגע שאתה מאמין במשרד עורכי הדין ואתה יודע שהוא ידאג לאינטרס שלך, אני חושב שעורך דין טוב יודע לטפל ולדאוג ביתר הדברים כמו שצריך. ואיפה אתה נתקל בבעיות עם דיירים, ואיפה אתה יותר קל לך עם דיירים, מבחינת הליווי שאתה עושה להם, מבחינת כל הבירוקרטיה מול הרשויות, וספציפית מול עיריית תל אביב? אז תראה, אני לא הייתי קורא לדברים בעיות, אני יותר הייתי קורא לזה אתגרים, ומהסיבה הפשוטה, דייר שלוקחים ממנו בית ישן ומבטיחים לו תמורתו בית חדש בעוד 3, 4 או 5 שנים, הוא מבין שהוא רוצה את זה, הוא מבין שהוא צריך את זה, הוא מבין שזה טוב לו, זה ישדרג לו את רמת החיים. האתגרים הם באמת בחוסר הידע, בחוסר ההבנה של הדיירים, ואני שם לב מפרויקט לפרויקט ואפילו מדייר לדייר באותו פרויקט, שככל שהדייר מקבל יותר הבנה, יותר ודאות, יותר אמון בעורך הדין שמייצג אותו וביזם שעתיד לבנות לו את הפרויקט, אז